אחר כך למה. מאוד מאוד פשוט, אנחנו נעשה סטים, חוזרים אחד על השני, אירובי, קצת אירובי, שזה יהיה חוץ מהחימום, גם בקטעי המעבר, תרגיל בטן, תרגיל ידיים, 1, 2, 3, 4 סטים מכל דבר, לא יודע בדיוק כמה זמן זה ייקח, אבל פלוס מינוס כמו אתמול. בחלקים של האירובי אני אעבוד עם השעון, אז אני אסתכל מדי פעם על השעון כדי לראות מתי לעבור תרגיל או מתי לעצור. וכמובן במנוחות אני איתכם נח מאותה הסיבה, לשתות, להכין כל הזמן. אנחנו יוצאים לדרך. החימום הוא בדיוק כמו אתמול, 2 דקות של אירובי, מחליפים תרגיל כל 30 שניות, 4 תרגילים. קדימה, יצאנו לדרך. אנחנו מתחילים מריצה במקום. עוד 10 שניות. שלוש, 2, 1, ועברנו תרגיל. עוד 5 שניות. ועוברים לעקבים לישבן. כמו אתמול גם חלק מהתרגילים אני אעשה מכמה זוויות שתוכלו לראות. עוד 5 שניות. וסקיפינג גבוה. עוד 10 שניות. ולעצור. מעולה. אפשר להכין את המזרן. מעולה. שלום ירדן. אהלן ביאטה. למי שהצטרף אלינו עכשיו, היום באימון אנחנו נעבוד על פלג גוף עליון, ידיים ובטן. אנחנו מתחילים עם התרגיל הראשון. רגליים ישרות מתוחות, ידיים ישרות מתוחות, מעל הראש, עולים ונוגעים הכי רחוק שאתם יכולים. אוקיי? עולים ויורדים כשהידיים ישרות, הרגליים ישרות. כמה שפחות נשתמש בידיים, נעבוד יותר מהבטן. אז מי שצריך להשתמש בתנועה חזקה של הידיים, מי שיכול לעבוד מהבטן, אנחנו עושים סט אחד של 15 חזרות. מתחילים. ו-16, 14 ו-15. קצת לנער, קצת לשחרר. אוקיי.
אוקיי, בסט השני והשלישי אנחנו עושים תרגיל דומה, אבל הפעם כשאנחנו עולים אנחנו לא נוגעים קדימה, אנחנו נוגעים מהצד. חשובה התנועה הצידית. לעלות ולא לגעת לצידי הרגליים, לעלות ולגעת לצד האגן כמה שיותר אחורה, אתם תרגישו את הטוויסט. אוקיי? אנחנו עושים 12 חזרות. צד שמאל, 12 חזרות, צד ימין, נעשה 10-20 שניות מנוחה בין לבין. אז 12 חזרות, קדימה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12. קצת לנהל, לשחרר, 10 שניות של מנוחה, ואנחנו עושים אותו דבר צד שני. 3, 2, 1 והתחלנו. עשר, 11, 12. מעולה. קצת לנוח, לנער, לשחרר. סיימנו סט ראשון של בטן, אנחנו עוברים לתרגיל פלג גוף עליון, תרגיל של ידיים. עשינו את זה אתמול, אני מדגים שתי אופציות, תקיפות מרפקים, רגיל, מי שצריך, על הברכיים, וגם כמו אתמול אני מדגים משתי זוויות כדי שכל אחד יוכל לראות ולבחור לעצמו. תרגיל ראשון מאוד פשוט, תקיפות מרפקים, גב ישר, ואנחנו יודעים, מי שצריך עושה את אותו הדבר על הברכיים. שימו לב, אם אתם על הברכיים, שלא יהיה הקו ישר, קו אלכסוני, כל משקל הגוף על חגורת הכתפיים, אוקיי? בצורה הזאת. יפה, אנחנו יוצאים לסט ראשון, מי שצריך על הברכיים, מי שיכול רגיל, מספר חזרות בין 8 ל-12, אני אעשה באמצע, 10 חזרות, כמובן נעשה מנוחה בין לבין. והתחלנו. מעולה, סט ראשון, 10 חזרות, לנער, לשחרר. סט שני אני אעשה על הברכיים עם הגב אליכם כדי שתוכלו לראות. מעולה, סט שני. הדגמתי על הברכיים, שוב, אנחנו נעשה סט שלישי, כל אחד מה שנוח לו, רגיל או על הברכיים. קצת לנער, קצת לשחרר את הידיים. מוכנים, סט שלישי ואחרון. קדימה, התחלנו. מעולה. סיימנו סבב ראשון. התחלנו עם חימום, בטן, ידיים, סיימנו סבב ראשון. אנחנו עוברים לחלק נוסף של אירובי, אמרתי עוד חלקים של אירובי בקטעי מעבר. אחרי החלק הקטן הזה אנחנו נעשה הפסקה קצרה לשתייה. אני עדיין רוצה לשמור על דופק גבוה, ואנחנו עובדים על זמן. אנחנו מתחילים 3. מתחילים בריצה במקום. 3, 2, 1. שלום דבורי, שלום ירון, ושלום נטלי, מזל טוב.
להיות מוכנים, אנחנו עושים ג'אמפינג ג'קס, 10 שניות. והחלפנו לקווים מהשוון. ותרגיל אחרון, סקיפינג גבוה, להרים את הברכיים, לעבוד עם הידיים. עוד 10 שניות. 3, 2, 1 ולעצור. מעולה. לנוח. לקחת לשתות. שלום שרון. חברים, אנחנו כבר עוברים את הרייטינג מאתמול. אנחנו עוברים לסט הבא, אז שוב לפרוס את המזרן. תרגיל הבא, אנחנו מתחילים עם שוב תרגיל בטן, נקרא אופניים. חשוב מאוד בתרגילי בטן לעבוד נכון עם טכניקה נכונה. אנחנו הרבה פעמים מתבלבלים או מפצים על חולשה בכל מיני מניפולציות. אין לי מספיק כוח בבטן, אז אני מושך עם הידיים את העורף. לא, אנחנו עובדים מהבטן. להניח את הידיים מאחורי האוזניים בצורה הזאת ולהביא מרפק לברך נגדית. אוקיי, אני מדגים מהצד. מרפק לברך נגדית. אוקיי? אנחנו נעשה 3 סטים של התרגיל הזה, 20 חזרות. חזרות, כל צעד נחשב חזרה. זה אומר 10 ימין, 10 שמאל, לסירוגין ורצוף. יצאנו לדרך. מעולה. לנוח, לנער, לשחרר. חברים, אם אתם עושים איתי את האימון, תבקשו ממישהו שיצלם אתכם, תשלחו לי אחר כך, נעשה איזה קולאז' נחמד של מי שישתתף באימון. מעולה, אתם מוכנים לסט השני? אותו דבר בדיוק, אותו מספר חזרות, 20 חזרות. ידיים מאחורי האוזניים, לא למשוך את העורף. קדימה, יצאנו. מעולה. סט שני מתוך 3. יש לנו סט אחד. ואנחנו נעבור לתרגיל הבא של הידיים. שלום פנינה. לנער, לשחרר. אפשר לקחת גם שלוק. יפה, אתם מוכנים? סט שלישי ואחרון מהתרגיל הזה. אני מזכיר לעבוד מהבטן, לא למשוך עם הידיים את העורף, להניח ידיים מאחורי האוזניים ולעבוד.
20. מעולה. סיימנו את התרגיל הזה. התרגיל הבא הוא תרגיל של פלג גוף עליון, ועשינו אותו אתמול באחד מהסטים. נקרא תחנת רוח, אני אדגים אותו, מאוד מאוד פשוט. מצב 2, מניחים יד אחת ויד שנייה באוויר, ומחליפים. מאוד מאוד פשוט. שימו לב להביא את הידיים ב-180 מעלות. לא לעבור, לא להוציא את עצמכם משיווי משקל, להישאר יציבים, יד לכיוון התקרה. הכי פשוט שיש, אנחנו עושים 14 חזרות, 7 לכל צד לסירוגין. יצאנו לדרך. מעולה. קצת לנער, לשחרר את הידיים. מי שיש לו איזושהי בעיה עם פרק כף היד, יכול לעשות את אותו התרגיל על האמות. אוקיי? להרים למעלה ולהרים. אוקיי? אם יש איזושהי בעיה עם פרק כף היד, עדיין אין שום בעיה לבצע את התרגיל הזה. אז אנחנו ממשיכים לסט שני. מעולה. 2 מתוך 3. יש לנו סט אחד מהתרגיל הזה, ואנחנו סיימנו סבב נוסף. קצת לנהל, קצת לשחרר, למתוח. אוקיי, אנחנו ממשיכים לסבב, לסט הבא. סט שלישי ואחרון. מוכנים? יצאנו לדרך. 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 14. מעולה. להחליף מזרן, שלי כבר מתפורר. יפה, סיימנו סבב שני. אנחנו עוברים שוב לתרגיל שהוא סוג של מעבר, אירובי, 2 דקות, לפי הסדר הבא. 30 שניות ריצה במקום, 30 שניות של סקיפינג גבוה, 30 שניות של קיבים לישבן, ומסיימים ב-30 שניות של ג'אמפינג ג'קס. לוקח זמן. אחרי זה אנחנו נשים מנוחה. 3, 2, 1, ריצה במקום. אנחנו עוברים לסקיפינג גבוה. עוד 10 שניות. ואנחנו עוברים לעקבים לישבן.
ממש לגעת כל פעם, כל צעד עם עקב בישבן. ג'אמפינג ג'קס בעוד 3, 2, 1. עוד 5, 4, 3, 2, 1. לעצור. מעולה. סיימנו סבב אירובי נוסף. לנוח, לשתות. אפשר לנקות את הזיעה. איפה המגבת שלי? רגע, אני הולך להביא אותה. המשדר בחסות פולאר. יאללה, המשכנו. ממשיכים לסבב הבא. יפה. רגליים בפיסוק בערך ברוחב האגן, ידיים קדימה. אנחנו גם עובדים על זמן, מדי פעם אני אסתכל על השעון. התרגיל הוא מאוד מאוד פשוט, אתם מתחילים עם מנח של ישיבה, ידיים לפנים, יורדים לאחור, מעבירים ידיים בין הקו של הברכיים. אני לא עולה עד למעלה, אני לא יורד עד למטה. 30 שניות אז לא צריך לספור חזרות, פשוט לעבוד בתנועה קטנה, אוקיי? מרווח קטן כל הזמן, בטן עובדת, ישבן מקובץ. להיות מוכנים, 3. מזכיר, לא עוצרים נשימה. הכניס אוויר, להוציא אוויר. 3, 2, 1, התחלנו. שלוש, 2, 1, ולנוח. מעולה, להזיז את הרגליים מצד לצד. תשב, טיפה למתוח. יפה. סט שני בדיוק אותו דבר, 30 שניות, לא לעצור נשימה, לא לרדת עד למטה, לא לעלות עד למעלה. תנועה באמצע, כל הזמן לעבוד. להיות מוכנים? 3, 2, 1, קדימה, התחלנו. תנסו שהמבט יהיה באלכסון קדימה, לא להסתכל למטה ולא להסתכל למעלה, באלכסון. חמש, 2, 1, ולעצור. מעולה, סט שני. מניח שזה מרגיש טיפה קשה. זה בדיוק מה שאנחנו רוצים. קצת שישרוף, קצת לנער, קצת לשחרר. אנחנו במנוחה האחרונה לפני הסט האחרון מהתרגיל הזה. יפה. יופי של צפייה, חברים. תסמנו שאתם עדיין חיים, תעשו לייק, תעשו משהו שנדע שאתם עדיין איתי. סט אחרון. איתנו. הוריד. אתם מוכנים? אתם דגישים. אותו דבר בדיוק. 30 שניות של עבודה. פעם אחרונה. 3, 2, 1, קדימה. התחלתם.
שניות. 5 שניות. ואחרון. מעולה. כל הכבוד. סיימנו סט נוסף של בטן, אנחנו עוברים לתרגיל לפלג גוף עליון. אתמול עשיתי את התרגיל הזה באיזושהי נגיעה, וכמובן מי שמתאמן שלי מקבל כל בוקר תרגיל יומי. זה איזושהי הקדמה לתרגיל שאתם תקבלו מחר. היום אנחנו נעשה רק וריאציה אחת, מחר אתם תקבלו הרבה וריאציות. מי שנמצא עכשיו בשידור והוא לא מתאמן שלי, מוזמנים לשלוח לי הודעה בפרטי, ואני אשלח לכם את הוידאו הזה גם מחר ב8:30 בבוקר. קדימה, אנחנו מתחילים. מעמידה למצב 2, כפיפת מרפק ועלייה חזרה לעמידה. 8 חזרות כפול 3 פעמים. יורדים. מעולה. מי שזה קשה לו, עושה אותו דבר בלי השכיבת צמיחה. אוקיי? יורדים, עולים. מי שיכול, עושה כפיפת מרפק. עוד אחד. מעולה. לנהל, לשחרר את הידיים. לא הזנב ברי, עצם הזנב. יפה, סט שני אותו דבר בדיוק. אני מזכיר, מי שזה קשה לו, עושה אותו דבר בלי השכיבת צמיחה, בלי הכפיפת מרפק. מי שיכול, עושה גם. אחד. 2. 3. 4. 5. 6. 7, אחד אחרון. מעולה. לנהל, לשחרר את הידיים. אפשר לשתות. אפשר לנו צאת אחד. מוכנים? קדימה, יצאנו. 1. 2. 3. 4. 5. 6, עוד 2. 1 אחרון. מעולה. סיימנו סבב נוסף. דווקא עכשיו אנחנו לא נחים
אנחנו עושים עוצב של אירובי, ורק אחרי זה אנחנו עושים מנוחה. מתחילים מריצה מקום, 30 שניות, 3, 2, 1. עוברים לסקיפינג גבוה, 3, 2, 1. ועקבים לישבן. עוד 10 שניות. 5 שניות. 3, 2, 1, jumping jacks. שלוש, 2, 1 ולעצור. מעולה. סיימנו סבב אחד חברים. נשאר לנו רק עוד סבב אחד של כוח. סבב אחד של אירובי. ולקינוח נעשה קצת פלנקים. וסיימנו. בזמן שאתם נחים, אני אראה לכם כמה מאמרות השפר שתלויות אצלי בחדר הכושר. Don't wish for it, work for it. Keep calm and train hard. Never give up, וזה חוזר על עצמו. גם פה, never give up. מוכנים? Stronger than yesterday. והכי, אבל, הכי חשוב. Always earn, never given. אם אתם פה, סימן שאתם מרוויחים את זה. מאוד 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 פשוט. יפה, אנחנו מוכנים לצאת לדרך. אנחנו ממשיכים לסדר את המזרן. יאללה חבר'ה, קצת להתעורר. סט אחרון. רגליים ישרות מתוחות בפיסוק קל. ידיים ישרות מתוחות בפיסוק. אני מביא יד לרגל נגדית. אוקיי? בצורה הזאת. פעם ימין לשמאל, פעם שמאל לימין. אני עושה 20 חזרות. 10 בכל צד לסירוגין ללא הפסקה. מוכנים? 3, 2, 1. מעולה חברים, מעולה, אפשר קצת לנוח, קצת לנער ולשחרר, קצת להוריד אופק לפני הסט הבא. חשוב מאוד לנסות להפגיש את היד והרגל באמצע, לא להביא יד לרגל, לא להביא רגל ליד.
להפגיש אותם כמה שיותר בצד ולעשות תנועה אלכסונית. לא לעלות למעלה ולעשות הפניה, אלא מלמטה למעלה באלכסון. סט שני, אנחנו יוצאים לדרך. ו... 20, מעולה חברים, עוד אחד, עוד סט אחד בלבד. בשביל זה הקראתי ברי, בשביל זה הקראתי, הבנתי שזה כתב מראה, בשביל זה הקראתי את זה. באנגלית שלי לא משהו, זה כבר משהו אחר. אני אשים את זה שאני מחומצן. ירדן, מה? מינח. מינח, מי אמר משהו ירדן? מוכנים לסט האחרון? סט האחרון של בטן. שלוש, שתיים, אחת. מעולה חברים, כל הכבוד. אוקיי, הסבר קטן וחשוב. טעות מאוד מאוד נפוצה של מי שעובד רק על בטן. כל מי שחושב שאני אעשה בטן ויהיו לי קוביות, אוקיי? הנה, השעון אמר שהגעתי לכמות ההוצאה היומית, אבל אנחנו לא עוצרים כשהשעון מצפצף. אנחנו עוצרים שזה נגמר. כמו שהתחלתי להגיד, טעות מאוד מאוד נפוצה שאנשים עובדים אך ורק על הבטן ומזניחים את השאר. סיבה מספר אחת לפציעות זה חוסר סימטריה. כל מיני בגוף, אם זה כדורגלנים, המסטרינג, לעומת הקוואדס. פציעות מאוד מאוד נפוצות שאנחנו עובדים אך ורק על צד אחד או על פלג גוף עליון, קדימה, אחורה, לא משנה מה. ברגע שאנחנו עובדים אך ורק על צד אחד, אנחנו יוצרים חולשה בצד שני. ולכן מאוד מאוד חשוב, אם אנחנו עשינו לא מעט תרגילי בטן, לעבוד גם קצת על גב, אוקיי, גב תחתון, גב עליון. אנחנו עושים עכשיו סט אחד של גב, ואנחנו בעצם סיימנו. נעשה עוד סט אחד של אירובי, ולקינוח נעשה פלנקים. אוקיי, אז אנחנו שוכבים על הבטן. סנטר על כפות הידיים, מרפקים החוצה, עלייה פלג גוף עליון ותחתון ביחד ולרדת. אנחנו עושים סט אחד של 12 חזרות. קדימה יצאנו. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. חשוב, אחרי שאנחנו מסיימים תרגיל לגב תחתון, לעשות מתיחה קלה, להתיישב על העקבים ולהיות קדימה במתיחה, לבוא כמה שיותר קדימה עם קצות האצבעות ולהישאר. יפה, סט שני אנחנו עושים תרגיל נורא דומה, אבל עם תוספת קטנה, אז אנחנו מפחיתים את מספר החזרות. אני שוכב על הבטן, ידיים לצידי הגוף, בערך בקו של הלחי, אוקיי? אני עולה למעלה, מיישר ידיים, מחזיר ויורד חזרה למטה, אוקיי? אני עולה, ידיים קדימה, ידיים חזרה, יורד. סט אחד של 10 חזרות, קדימה התחלנו.
10, מעולה, ואני מזכיר מתיחה. מעולה, וגם סט שלישי אנחנו ניתן אופציה נוספת לתרגיל. אני שולח יד ורגל נגדית לפנים ולאחור, להביא פנימה 5 חזרות ולהחליף. מעולה חברים, כל הכבוד, אנחנו כמעט סיימנו את הסבב האחרון. נשאר לנו עוד סבב אחד של אירובי וקצת פלנקים ואנחנו סיימנו. ירדן, תנשמי, עוד קצת. חבר'ה, תראו שאתם חיים, תעשו איזה לייק או משהו. אירובי בפעם האחרונה. להיות מוכנים? זוכרים? לימונדה. יאללה, עוד קצת, קדימה. מתחילים בריצה במקום. 3, 2, 1, קדימה. ואנחנו עוברים לסקיפינג גבוה. והעקבים לישבן. להיות מוכנים, תרגיל אחרון, ג'אמפינג ג'קס עוד 10 שניות. 5, 4, 3, 2, 1. סיימנו. חברים, כל הכבוד, נשאר לנו עוד סט אחד בלבד של פלנקים ואנחנו מסיימים. נשים את המזרן מגבת. יפה. פלנק על האמות, מרפק מתחת לכתף. אני אעשה את זה על הצד כדי שכולם יוכלו לראות. שלושים שניות, 3, 2, 1. עוד 10 שניות. ולרדת, מעולה. סט הבא אני כבר אהיה עם הפנים אליכם. שימו לב, יש לנו עוד 2 סטים. אוקיי, יש לנו סט אחד של פלנק על
כפות הידיים, אני מזכיר שוב, בקו מתחת לכתפיים בדיוק, לא רחוק מדי ולא לצדדים. ואנחנו נעשה עוד סט אחד של פלנק יד ימין, פלנק יד שמאל. פלנק רגיל, מוכנים? 3, 2, 1, קדימה. התחלתם? עוד 10 שניות. 5 שניות. 3, 2, 1. וירדתם. לנער, לשחרר. יאללה, 2 אחרונים. נתחיל עם פלנק יד ימין. מי שיכול רגל על רגל. נדגים לפה. מי שצריך רגליים בפיסוק, גם מרפק מתחת לכתף, יד שנייה באוויר או על המותן. 3, 2, 1, קדימה. התחלתם? ולרדת. מעולה, להתכונן. צד שני. ועוד 3, 2, 1. ועליתם. חמש שניות, 3, 2, 1 חברים, כל הכבוד, בואו נעשה 2 דקות של שחרור. סיבובי ידיים לפנים וסיבובי ידיים לאחור. כתפיים לפנים, כתפיים לאחור, יד אחת מותחת היד השנייה, מבט לצד הנגדי. לנהל, לשחרר, להחליף. ולשחרר, לשלב ידיים, למתוח למעלה. וכל אחד יורד לאט לאט עד שהוא מגיע לסוף טווח התנועה שלו. לאט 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 לעלות. תפוס עם שתי ידיים עקב של רגל אחת ולהצמיד. וסיבובים של הערך החוצה. ופנימה. ורגל שנייה. וסיבובים של הערך החוצה. ופנימה. את התרגיל הבא אני מדגים עם הגב אליכם. אנחנו מותחים את התאומים. לנסות להצמיד את העקב של הרגל למטה אל הרצפה. ולהחליף. שוב לעמוד. רגל אחת באוויר, סיבובים של הקרסול. רגל שנייה. חברים, כל הכבוד. מגיע לכם מחיאות כפיים, לא רק בשעה 6, גם בשעה 9:22. כמה דברים חשובים.
קודם כל אתם מוזמנים להגיב איך היה, כמה היה, אם ראו טוב, שמעו טוב. אני מאוד מאוד אשמח לדעת לראות את הפידבקים. במוצ"ש, אימון מיוחד, בטן, אוקיי? יכול להיות שהוא טיפה יותר קצר, כי אנחנו נתמקד רק בבטן, אבל אני אפרסם את השעה המדויקת. במוצ"ש אנחנו עושים אימון בטן. הבטחתי לכם בתחילת האימון הסבר למה אנחנו לא עובדים היום על רגליים. סיבה מאוד מאוד פשוטה. היום היו לי 10 שעות של צילומים של משהו שאני לא יכול לחשוף. מחר יהיה איזה טיזר קטן בפייסבוק, ואתם תבינו למה אין לי רגליים, אני לא יכול לעשות אפילו סקוט אחד עכשיו, אבל מצאנו אלטרנטיבה. אז לילה טוב חברים, אני מקווה שנהנתם, מוזמנים להגיב. אם צילמתם את עצמכם או צילמו אתכם, תשלחו לי. ביי להתראות, סופה שניים וקורונה נפלא לכולם.